איפה הצ'ופצ'יק הזה? אם כן, אנשים שאלו האם המאורעות הצבאיים של הימים עברו זה לא איזה חולשה וחילול השם שירו לעברנו 200 טילים בנס לא נהרג אדם אבל גרמו נזקים ומיליון ילדים לא הלכו לבית הספר וחצי מיליון עובדים הושבתו מה זה פה? למה צה"ל הגיב כזה בדינות ואיזה מין סיכול ממוקד ועוד מתנצלים של אנשים רעים למה לא פועלים בתוקף בשביל מה יש צבא וכו' וכו' כבודם גאוותם של ישראל נרמסת הבנתם את השאלה וזה לא הפעם הראשונה גם בעבר נכנסו לעזה ו... איך קראו לזה? צוק איתן ואחר כך שוב חזר אותו מצב ונכנסו ללבנון ושוב אותו מצב מה הולך פה? תשובה ויש לנו הרבה זירות מלחמה וכידוע תפסת מרובה לא תפסת לא תמיד אפשר לאומה להילחם את כל המלחמות וגם אדם הפרטי הוא לא תמיד מצליח להילחם את כל מלחמות הנפש בבת אחת ולפעמים הוא צריך לעשות סדר זה להילחם וזה להתאזר בסבלנות עכשיו כידוע במדינת ישראל כל אחד הוא רמטכ"ל כמו בשיר של להקת חיל הים כל אחד הוא גנרל רק בישראל כל אחד הוא גנרל כל אחד הוא יודע את הכל אז נעשה קצת סדר צבאי פוליטי האויב הראשי שלנו כרגע זה משתנה כל הזמן כרגע זה לא עזה, זה לא לבנון, זה לא חמאס, זה לא חיזבאללה. יש עוד סוגים. זה לא ג'יהאד, זה לא דאעש, זה לא סוריה, זה איראן. הם האויב הראשי שלנו כרגע. ואיראן לוחמים נגדנו כבר קרוב ל-40 שנה. בהתחלה היו חברים שלנו, היו בריתות, ובשלב מסוים שינו ו... נעשו אויבים שלנו בנפש. תודה רבה.
וקוראים לנו לא מדינת ישראל, אלא פלסטין הכבושה, האויב הציוני, השטן הקטן, השטן הגדול זה ארצות הברית, אנחנו השטן הקטן, ומטרתם המוצהרת, והם הצהירו את זה הרבה פעמים, להשמיד מדינת ישראל עד תום. זה מה שהם מצהירים ומה שהם רוצים. למה הם רוצים להשמיד אותנו עד תום? בגלל שתי סיבות, או שלוש סיבות. סיבה א', בגלל שהם רוצים להשתלט על כל המזרח התיכון. ומתוך כך, להשתלט על כל האסלאם העולמי. ומתוך כך להשתלט, זה כבר משיחי כזה, על כל כדור הארץ. אבל בשלב ראשון, על כל המזרח התיכון. ואנחנו תקועים להם פה, באמצע, כמו עצם בגרון. ולא נותנים להם. יש עוד מדינות שלא נותנות להם, לא רק אנחנו, סעודיה ועוד, אבל זה לא הנושא שלנו כרגע. הם רוצים להשמיד אותנו. דבר שני, הם דתיים קיצוניים, וזה מאוד מפריע להם שאנחנו יושבים פה בירושלים, עיר הקודש שלהם, הר הבית, הקודש שלהם. הם מוסלמים קיצוניים. כל המוסלמים הם קיצוניים. הם קיצוניים בריבוע. בשביל מי שלא יודע, יש שש סוגי מוסלמים. שיעים וסונים. הסונים אומרים, מה שאמר מוחמד עובר פרשנות של חכמי האסלאם. על ידי התורה שבעל פה שלהם, הנקראת חדית. חדית. כמו חדיש. ומסבירים את האסלאם ככה וככה. זה הסונים, שם הרוב. ויש השיעים, הם אומרים, אין פרשנות. יש מה שאמר מוחמד, ומה שאמר בנו, ובן בנו, ובן בנו, ובן בנו. האימאם, האימאם הראשון, האימאם השני, האימאם הראשון. ורק להם יש סמכות להכריע. בהתחלה גם הייתה הבת שלו, פתים. לכן לפעמים הם נקראים, תודה על האמצעי האודיו-ויזואלי. נקראים פטימים. המוסלמים שהרמב"ם מכיר, מורה נבוכים וכולו, הם היו פטימים. וזה עובר, אף אחד אין לו סמכות, רק מוחמד עצמו, שהוא קיבל מהמלאך גבריאל, וביתו, ובנו, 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 עד האימאם ה-13 שמת בלי יורש. אבל הם אומרים, הוא לא מת, אנא לא לעשות השוואות בין התומה והטהרה. הוא לא מת, הוא נמצא באיזשהו מקום, והוא יחזור. מתי הוא יחזור? כאשר נמסור את הנפש במלחמה. כלומר, הם מטורפים לגמרי. עכשיו,
האיראן, רוצים להשמיד מדינת ישראל. הם הצהירו על זה כמה פעמים. פעם הרמטכ"ל, פעם הזה. וכמובן, הגיבו על זה פה. ליברמן אמר, אם אתם עושים מלחמה בתל אביב, אני אעשה מלחמה בטהרן. הם לא יעשו מלחמה בתל אביב, וליברמן לא יעשה מלחמה בטהרן. למה? כי זה רחוק. לא יגיעו לפה. זה רחוק. ויש מדינות באמצע. איך יעברו? אז איך האיראנים עושים מלחמה? מלחמת שלוחים. הם נותנים נשק בחבל עזה לחמאס ולג'יהאד. כל זה נשק איראני. כמובן, אנחנו מפקחים ולא נותנים ותופסים, אבל זה לא הולך. תמיד הם נתנו נשק לפלסטינאים. נותנים נשק וטילים והכל לשם, ונותנים נשק לחיזבאללה בלבנון, שהוא הרבה יותר מסוכן מאשר החמאס והג'יהאד שם. כשנכנסו לסוריה, הם קצת הסתכסכו עם החמאס, עכשיו הם כבר לא מסוכסכים. גם בסוריה הם משתלטים. יש מלחמת אזרחים בסוריה, חדרו. מחזקים שם את המיליציות השיעות, נותנים להם נשק, מקימים בסוריה בסיסים של הצבא שלהם, יחידות שלהם, מלא מלא איראנים בסוריה. בסוריה, בלבנון, ושם בעזה. שלוחים שלהם. בסוריה זה כבר לא רק שלוחים שלהם, זה הם ממש שם. כי סוריה זה יותר קרוב. זה מה שעושה איראן. זה נקרא מלחמת שלוחים. ונגדם, אנחנו עושים מלחמת צללים, זה נקרא. אנחנו פועלים, אבל בשקט, מאחורי הקלעים. למה? זה נראה עוד מעט. אבל אנחנו פועלים. אנחנו מחסלים בסוריה כל הזמן. מודיעים בחדשות, מטוסים חיסלו בסיס בסוריה. הסורים אומרים שזה צה"ל. וצה"ל, שמירת הלשון. גם חפץ חיים, גם שמירת הלשון. פעם הפילו, לפני שנה וחצי, מל"ט איראני. זה קרוב לגבול, בגולן. ואז ירו עלינו, ירינו עליהם. ופעם הפגיזו שדה תעופה שם. הם, זה צה"ל. צה"ל אף פעם לא עוד מודים על זה. צריך ענווה, נחבא אל הכלים, נתיב הענווה למהר"ל, שדה תעופה. זה היה לפני גם שנה וחצי. הפגיזו מחסני תחמושת בסוריה. הם שלחו 20 רקטות, תקפנו. הם בנו מחסני נשק שלהם,
תקפנו. כל הזמן, אפילו על יד דמשק. היה כוח שהכין, איראני הכין פיגועים, תקפנו. איך אנחנו יודעים? המוסד יודע את הכל. שכחתי אפילו לומר שהמוסד גילה בטהרן ארכיון סודי, לקח את כל המסמכים והביא לארץ. וראש הממשלה נתניהו פרסם בכל העולם כולו שהם שקרנים. הם טוענים שהם לא מכינים פצצה גרעינית, הם מכינים. החמאס והג'יהאד וחבל עזה זה כסף קטן. החיזבאללה השיעי בדמשק בלבנון זה כבר כסף מקטן עד בינוני. וצריך לדעת, מאוד קשה לכבוש את לבנון, כי זה מלא הרים. קשה להילחם בהרים. אבל סוריה זה כבר כסף יותר גדול. צה"ל לא נותן שום פירור של איראן להתבסס בסוריה. כי זה יהיה נגדנו. לא שהסורים הם צדיקי הדור, אבל בינתיים יש להם בעיות משלהם, הם לא עושים לנו צרות. מזמן. אבל האיראנים חודרים לאט לאט לסוריה. וזה אויב. וזה דבר שצה"ל לא מוותר. הוא יודע את הכל מה שקורה שם, ופועל מיד. יתר על כן. זה לגבי מלחמת השלוחים, ואנחנו מלחמת צללים, מאחורי הקלעים. לא מתפארים. למה לא מתפארים? בגלל שהאויב זה איראן. איך אתה רוצה לנצח את איראן? לפלוש לאיראן זה בלתי אפשרי, זה רחוק מדי, אתה צריך לעבור דרך המון מדינות, וזה גדול איראן, זה פי לא יודע פי כמה, פי 50 ממדינת ישראל, זה מדינה ענקית, וגם שם יש הרים, אי אפשר לכבוש, וללכת לשם זה לא דבר פשוט. אבל הוא אמר, ליברמן, אם תל אביב, אנחנו טהרן. הוא אמר, בפוליטיקה אומרים הרבה דברים. לפני כמה שנים הודלפה ידיעה שצה"ל מכין מטוסים לתקוף את איראן. מטוסים יכולים להגיע לשם, אבל גם זה לא פשוט, כי זה רחוק. מטוס יגמר לו הדלק באמצע. אז צריך מטוסים עם דלק, לא יודע איך זה נקרא, שימלאו לו את המכל בנסיעה. זה תרגולת ידועה, אבל זה מצריך עוד מטוסים. מטוסים מהירים. מטוס קרב הוא מהיר. מטוס דלק הוא לא מהיר, זה לא פשוט. ונסיעה כל כך גדולה, יגלו אותנו. זה לא כזה מהיר. בסוף יתברר, סתם מילים, אנחנו לא מכינים. אבל זה תרגיל פוליטי מעולה. עכשיו, הם מכינים פצצה גרעינית. פצצה גרעינית זה לא מצחיק. אבל לא ברור שישתמשו בה, כי הם יודעים
אם ישתמשו בה, גם אנחנו נשתמש. גם לנו יש פצצות גרעיניות. אבל בי שזה סודי. זה לא רשום באף מקום. אתה מסתכל בוויקיפדיה, כל מה שאתה רוצה, אין פצצה גרעינית למדינת ישראל. בעברית. כל מה שכתוב בעברית באינטרנט, אין פצצה גרעינית. בשפות אחרות, הכל מבואר. אתה שואל ראש ממשלה, אין לכם פצצה גרעינית? לא. אז מה יש בדימונה? שיבה תיכונית. אבל יש 300 טילי יריחו 2 עם טווח 700 קילומטר ועוד 700 עם ראש גרעיני. 300 טילים עם ראש גרעיני. 700 טילים עם ראש גרעיני, טווח 2,000 קילומטר, יריחו 3. זה כבר לא ישיבה תיכונית, זה ישיבה גבוהה. זה 2,000 קילומטר. אבל ראש ממשלה, לא, לא. אין, איפה? יש לכם נשק גרעיני? נשק גמא? גרעיני. כן, גרעינים, שבת, לא, לא, לא. צללים. אגב, זה בזכות פרס, שהיה ראש ממשלה, והוא היה סוציאליסט, ואז היה ראש ממשלה סוציאליסט בצרפת, והם היו חברים. אז הרבה מהנדסים מהארץ הלכו להשתלם שם אצל הצרפתים וגנבו מהם את כל הסודות והביאו לפה, ועם זה הקמנו מערך גרעיני. אבל זה סודי. כדי לדעת כל זה צריך לדעת אנגלית או שפות אחרות. מה? אודוך ונונו. כן, בעברית. אז למה הם בונים פצצה גרעינית? זה בינתיים אין להם. הם מכינים. זה לחץ. האיום של פצצה גרעינית, גם אם לא משתמשים, הוא פועל. כידוע לכל מי שיודע לשחק שחמט. מה איים על המלך? מה איים על המלכה? מה איים על התורה? מה איים מפה? מה איים מפה? מה איים מפה? לא עושה כלום. כי אם הוא יעשה, הוא גם ייפול. מרוב רוב איומים, השני קורס בסוף. ככה משחקים שחמט. חבל שלא מנהלים מלחמות עם האויב בשחמט. כי היהודים הם הכי טובים בעולם בשחמט. איך אתה יודע? סברה. אני צריך הוכחות, מעליב סגולת ישראל. לכן הם מאיימים. עכשיו, אז איך ננצח את איראן? ברמה הפוליטית והכלכלית. מה זה פוליטי? בריתות. אנחנו כל הזמן עושים בריתות. בריתות עם האמריקאים, ועם האירופאים, ועם הרוסים, ועם הערבים, עם הרבה מדינות ערב, בריתות. חצי בריתות, רבע בריתות, וכלכלית. כלומר, האמריקאים, סנקציות כלכליות. כמובן, הכי חזק בזה, זה האמריקאים. כלומר, בעל ברית, העיקרי שלנו, זה ארצות הברית. אבל טראמפ הוא לא צדיק הדור. נכון. כורתים בריתות גם אם לא צדיק הדור. מה נעשה? אבל אפשר לסמוך עליו. נכון, אפשר לסמוך עליו. אבל כרגע, אנחנו כורתים איתו בריתות. אבל מישהו אמר שהוא יוצא, אחר כך הוא אמר הוא לא יוצא, כן יוצא. כל זה תרגילים. למעשה, האמריקאים, יש להם השפעה גדולה. סנקציות על איראן. אז הכלכלה האיראנית סובלת. אנשים באיראן, נמאס להם. סוגריים. האם באיראן כולם משוגעים על כל הראש? לא.
האיראנים מתחלקים ככל דבר בצה"ל לשלושה חלקים. יש איראנים שיעים, דתיים, קיצוניים, משוגעים על כל הראש. יש איראנים שהם איראנים טובים, רציונליים, הגיוניים, שהם נגד כל זה. אבל הם לא שולטים. יש איראנים שזה לא מעניין אותם איראן ולא עיראק ולא כלום. מעניין אותם לאכול ולשתות וליהנות מהחיים, שלא יבלבלו לנו במוח. שלושה סוגים. לאומיים, דתיים קיצוניים, לאומיים, רציונליים, נורמליים, כמו שהיה בהתחלה, עם השאה, שעשינו איתו בריתות. בריתות נשק, בריתות כלכליות, ואיראנים, שזה לא מעניין אותם כל הפוליטיקה, הם רוצים לחיות בשקט ולאכול ולשתות. אבל הקבוצה הראשונה, הם השולטים. וזה לא קל שם לשנות שלטון על ידי בחירות. אגב, לא כל האיראנים הם איראנים. יש שם גם מיעוטים. כי זו מדינה ענקית. המיעוטים הם קרוב ל-50%. אבל שוב, אין להם השפעה. הכי חכם היה לפעול על כל הנורמלים האלה ולהפוך את השלטון. בוודאי, זה הכי חכם. אני מטפל בזה, כי זה לא מציאותי. אז אני יכול לטפל בזה. למה זה לא מציאותי? זה לא מציאותי, נו, מה נעשה? נקווה שזה מה שיהיה. אז האמריקאים, הם עושים סנקציות כלכליות. אז העם באיראן, נמאס לו מהסנקציות הכלכליות. האמריקאים, הרי מה הכוח של האיראנים? נפט, נפט, גז, נפט. אם לא, תהיו חברים שלנו, לא נמכור לכם נפט. מדינות קונות נפט שם, יתמוטטו. נוסף לך, גם אם תקנו אצל אחרים, אנחנו נטביע לכם את המכליות בים התיכון ובימים אחרים. כבר היו מקרים, נכון? הטביעו פה, הטביעו שם, זה לא אנחנו, זה כן אנחנו. הם מפחדים. אז ככה הם משתלטים. לכן העיקר זה המלחמה הכלכלית והפוליטית. ונתניהו, ראש הממשלה, הוא יודע לעשות את זה טוב. אבל בלי שזה הכל, גם זה צללים. בלי הכרזות, בלי כלום. אבל בלי שלגבי איראן, הוא אמר את זה הרבה פעמים בכל רב. האם המועמד הנגדי שלו לא ידע לעשות את זה טוב בבחירות? אני לא יודע. לא מכיר אותו. אולי כן. אולי יותר טוב, אולי פחות טוב. מדברים על ראש הממשלה נתניהו, הוא יודע לעשות את זה טוב. נקודה. כיוון שעיקר הנשק הוא הכלכלי והוא הפוליטי, על ידי בריתות, אתה חייב להתנהג פה מבחינה צבאית במינימום של המינימום של המינימום. שלא יגידו שאתה פרא אדם ואתה לא נורמלי ואתה עובר על אמנות בינלאומיות ולא יתמכו בך. זה יהיה קטסטרופה. סוגריים. אמרתי שהחיזבאללה יותר מסוכן בלבנון, יותר מסוכן מהחמאס והג'יהאד שם. יש בלבנון 150 אלף טילים בליסטיים. 150 אלף. לא 200. 150 אלף. אם יורים עלינו 150 אלף, לא נעים. המקום היחיד שיהיה מוגן, שיבת עטרת ירושלים.
כי זה באמצע ערבים. מה חשבתם שאנחנו יושבים בין ערבים כדי ליישב את ארץ ישראל? לא! כי אנחנו מפחדים מטילים, ופה אנחנו מוגנים, וזה אידיאליסטים נאיביים. לא. 150 אלף טילים. אתה לא יכול לעשות כלום. מה, חומת מגן? לא, איך קוראים לזה? כיפת ברזל. זה כיפה קטנה. זה לא יכול לעצור כל כך הרבה. צריך אמצעים אחרים. אין מה לעשות. יגרמו פה הרבה נזקים. לאנשים ולכלכלה. כי אנשים מחוץ לארץ שמשקיעים פה מיליארדים, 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 מיליארדים. כי זה שקט. הם לא ישקיעים. אם יראו 150 אלף טילים, זה יציק, זה יחליש את האנשים נפשית. אבל שאפשר לעמוד בזה. זוכרים פעם בצפון? היו מפגיזים, מפגיזים, מפגיזים. אנשים גרו בקריית שמונה במקלטים. חצי שנה, שנה. לא הייתה ברירה. השתגעו. אבל גם הכלכלה תיהרס. זה התוכנית של האיראנים. להחליש את העם, להרוס את הכלכלה, ואז אפשר יהיה לכבוש כמו במרגרינה. ולכן, אסור לנו לתת תירוץ לאף אחד שיוכלו לפגוע בנו. לכן אנחנו חמודים חמודים. הרגנו מישהו בעזה, מסבירים, הוא היה רשע, הוא עשה זה, הוא עשה זה. הרגנו סך הכל 18 אנשים. רובם וזה וזה וזה. לא לשכוח. על פי החוק הבינלאומי, עזה, זה שייך למדינת ישראל, שטח כבוש, שזה אסור על פי החוק הבינלאומי. כל יהודה ושומרון, על פי החוק הבינלאומי, זה שטח כבוש. שזה נגד החוק הבינלאומי. אלא או שאתם מספחים, אז נראה, או שאתם משחררים. אי אפשר לספח יהודה ושומרון. יהיו פה 2 מיליון ערבים עם זכות בחירה, יהיה קטסטרופה. או 3 מיליון, לא יודע כמה הם. אז משאירים באמצע. כל פעם שאומרים לנו, נו, מה אתם עושים? זה בטיפול. ומי מעכב את הטיפול? הערבים. הם עושים פה פיגוע, שם פיגוע, זה מעכב את כל הטיפול. טיפשים. הם יושבים בשקט, העולם היה מלחיץ אותנו. תחליטו. או שזה ארץ ישראל, או שזה לא. אבל בואו יהיה אפשר כזה כבוש. לכן, צריך הכל להתהלך על זכוכיות. בחוכמה רבה. אנחנו לא לבד על פני כדור הארץ, מה שנקרא מדינה אוטרקית, שהיא מסתדרת לבד עם הצבא שלה, עם הכלכלה שלה, עם המזון שלה. אנחנו תלויים בהרבה מדינות. והרבה מדינות תלויות בהרבה מדינות. כל המדינות תלויות בכל המדינות. ככה העולם בנוי. וזה מונע מלחמות. ככה אמר הפילוסוף קאנט. למה יש מלחמות? כי אדם אלים. מתי לא יהיו מלחמות? כשאדם לא יהיה אלים. אתה יכול לחכות. אמר לו, תהיה תלות כלכלית הדדית שלא יהיה כדאי מלחמות. מה שנקרא השלום הכלכלי. גם האמריקאים לא יכלו לעשות כל מה שרוצים בקובה. נסוגו מאחד פידל קסטרו וכו'. ולכן, אסור לתת להם תירוצים. צריך כזה להיות נחמדים. פעם סיפר לי הרב משה לוינגר שהוא לא חשוד להיות סוג מתפשר.
משה דיין, שרה, לא יודע מה, שר החוץ, חזר באמריקה, חטף ביקורת. שהוא מתחשב מדברי האמריקאים. והתלמידים בשיעור של הרב ציודה דיברו על זה. ככה סיפר לי הרב משה למקר. והרב צבידו אמר, ככה, הרב למיגר עם הטון העמוק שלו, הרב ציוד אמר, הרב למיגר, וכי אף פעם לא צריך להתחשב באמריקאים. לפעמים צריך להתחשב. אין מה לעשות. אנחנו לא לבד כאן. אנחנו חייבים להקפיד על כל הכללים של מוסר מלחמתי, בינלאומי, בין שהם צודקים, בין שהם לא צודקים. כי האויב שלנו זה לא עזה, זה קצת יותר לבנון, הרבה הרבה יותר סוריה, ובעיקר איראן. לא לדאוג. תקנו מגילת אסתר ותראו מה יקרה להם בסוף, אבל אני לא יודע מתי. אם כן, זה לא ככה פוליטיקה, זה מסובך. שמה תאמר, אז מה יהיה? אז בינתיים אנשים יסבלו פה? כן. אנשים יהרגו פה? מה אתה מציע? כל מדינות העולם סובלות. כל מדינות העולם נהרגים אנשים. כולל אמריקה. הומיסייד אינדקס. אחוז הנרצחים בעולם. לא תאונות דרכים. רצח. מכוון. ל-100,000 תושבים לשנה. אמריקות, יבשות, 16.3 אנשים ל-100,000, סך הכל, 160,000 לשנה. אפריקה, 13.5 ל-100,000 אנשים לשנה, סך הכל, 13,500. העולם, 6.2, סך הכל, 437,000. ארצות הברית, 5.36. סך הכל לשנה 17,000. אירופה 3. סך הכל 12,000. אסיה 2.9. סך הכל 122,000. מדינת ישראל 1.36. סך הכל 110. אז יירגע. 110 זה כולל. לא רק טרור, כל מי שרוצח את אשתו, והשכן שרוצח את השכן, וכל זה. אז יירגע ידידי, אל תיסע לאמריקה. שם זה יותר מסוכן מפה. אני נוסע לאמריקה, אני רועד מפחד. אלא מה אתה רוצה? יש רוצחים, יש טרוריסטים, רוב הנרצחים במדינת ישראל, זה איש שרוצח את אשתו, לא בישיבה הזאת ולא בישיבה אחרת. שכן שרוצח את השכן, מריבות ומאפיונרים למיניהם. יש גם טרוריסטים, הם לא מצליחים לעשות הרבה. לא בגלל שהם צדיקים, אלא בגלל שיש מוסד ושבק והרבה הרבה שמירה. אז לא, אי אפשר ככה ללחץ. אלא כמובן, אם אתה גר באמריקה ונהרגים כל שנה 17,000, אתה לא מכיר אותם. פה כולם מכירים את כולם. הלב כואב, אנחנו יודעים, אנחנו יודעים. לכן הצעה, א', לא לדבר על מה שלא יודעים. כמו שכתוב בפרקי אבות, על מה שאינו יודע אומר אני יודע.
יש אומרים, פירוש מה, הכוונה אפסי זה משהו, מה. אם אתה יודע איזה מה, בסדר. תגיד עדיין שאתה לא יודע בגלל שזה מה. כן, כי קראתי מאמר ביוטיוב של 3 דקות, ואני יודע את הכל, וזה שקויה. בית, לדעת שאנשים בשלטון, מדינת ישראל, סך הכל, הם מנהלים טוב. עושים טעויות, טעויות ידועות. מלחמת יום הכיפורים, חשבו שזה לא יקרה, וזה קרה. מלחמת ששת הימים, חשבו שזה יקרה, וזה לא היה אמור לקרות. חשבו שזה יקרה, אבל זה לא היה. זה סתם היו דיבורים של ערבים. בסדר, הרווחנו מהטעות. בסדר. אבל סך הכל מנהלים טוב. אתה יכול לומר תפילה לשלום המדינה וכולו וכולו, להודות לקדוש ברוך הוא שיש לך מדינה יומם ולילה, ברוך השם. עד כאן הפינה הפוליטית.